שלום, שמי שרון שקורי, מדריכה ומלווה במעונות מטעם ספריית פיג'מה לקטנטנים. היום אני שמחה להציג את הספר השמיני והאחרון לשנת הלימודים הנוכחית, הפתעה בבית, אותו כתבה יונה טפר, עירה יערה אשת, הספר יוצא לאור בהוצאת הקיבוץ המאוחד. בספר אנחנו פוגשים את יסמין. יום אחד אבא של יסמין מגיע הביתה עם קופסה גדולה, ומציע ליסמין לבנות ממנה בית. בתחילה הם יוצרים דלת ואז חלון ומכניסים חפצים שונים לתוך הקופסה. כשאימא של יסמין מגיעה הביתה היא מחפשת אותה בחדרים השונים ולא מוצאת. עד שבסופו של דבר היא מבינה כי יסמין נמצאת בבית אותו היא בנתה יחד עם אבא. אומרת יסמין לאימא, הייתי בבית שלי ועשיתי לך הפתעה. הכנתי לך עוגה, הכנתי לך שתייה וגם חיבוק ונשיקה. כמו יסמין, גם הפעוטות במעון אוהבים מאוד קופסאות. זהו מצד אחד, אביזר נמצא בשימוש יומיומי שלהם, ומצד שני, אביזר המאפשר משחק דמיוני. הם יכולים להחליט מה לעשות עם הקופסה ולשחק איתה באופנים שונים, דבר המפתח את תחושת המסוגלות והיכולת שלהם, תורם לעצמאות וכמובן לדמיון. הספר הוא הזדמנות טובה להיזכר בשיר האהוב של דתיה בן דור, קופסה ולא יותר. ניתן להגיע אל השיר על ידי סריקת ה-QR קוד הנמצא בגב הספר. אפשר להשמיע את השיר לפעוטות ולחשוב יחד איתם, מה אנחנו צריכים כדי לבנות לעצמנו בית, מה אנחנו צריכים כדי לבנות לעצמנו אוטו, מה יוכל לשמש כגלגלים, כהגה ועוד ועוד. ניתן להשתמש גם בקופסאות על מנת לה... להתייחס ליחסים במרחב בצורה מציאותית וח... וחו... וחווייתית לפעוטות. כך לדוגמה ניתן להניח חפצים ליד הקופסה, מעל הקופסה, בתוך הקופסה, מתחת לקופסה. ניתן לקחת גם קופסאות שהפעוטות יכולים להיכנס לתוכן ולשחק כך. ניתן להשתמש בקופסאות גם על מנת למיין חפצים שונים. ליצור קופסה בה נניח לדוגמה כלים השייכים למטבח, קופסה בה נניח כלים השייכים לחדר השינה או לסלון ועוד ועוד. אפשר לשחק את אותו משחק גם עם חפצים של המעון. מה נשים בקופסה של כלי המטבח, מה נמצא בדרך כלל בפינת המטבח במעון, מה נמצא בפינת הקוביות ומה נמצא בחצר. אפשר להזמין את הפעוטות להביא גם חפצים מן הבית. ולהניח אותם בקופסאות השונות. הפעוטות יכולים להשתמש גם בחפצים שהם הביאו מהבית על מנת להבין מה ההבדל בין חפצים שלי באופן אישי לבין חפצים השייכים לכלל החברים במעון. הם נמצאים בשלב אגוצנטרי בו הם רואים את העולם מנקודת המבט שלהם וחושבים שמרבית הדברים שייכים להם. ולכן הספר והמשחק לאחריו יכולים להוות הזדמנות טובה לדבר איתם על ההבדל בין מה ששלי ובין מה שאני חולק. אפשר גם לדבר למי יש עוד חפץ דומה בבית, במה הוא דומה, במה הוא שונה. כדאי לשתף את ההורים בנעשה סביב הספר במעון. אפשר גם, כמו הצעה, אחת ההצעות שנמצאות בגב הספר, לבקש מההורים לבנות בתים מקופסאות, קופסאות קטנות או קופסאות גדולות, להביא אותם למעון, והפעוט יוכל להציג בפני החברים את מה שבנה בבית. אפשר גם ליצור תערוכה, משות... תערוכה של כלל הבתים שהמשפחות יצרו. כאמור, הספר הוא הספר האחרון לשנת הלימודים הנוכחית. ספר ספר... צוות ספריית פיג'מה לקטנטנים מבקש להודות לכם על השנה שעברנו ביחד. בקרוב נשלח לכם משוב ונודה לכם אם תוכלו להקדיש את זמן על מנת שנוכל ללמוד ולהתייעל לשנים הבאות. קיץ נעים ולהתראות בשנה הבאה.